שלום כולם, כאן עומזרי, וזהו ליצוב של חדר סודי שעשיתי. שוב לא העתקתי משום דבר, המצאה שלי. מאוד פשוט להכין, מאוד נחמד, ומאוד טוב. איך מכינים? קודם אני אראה את הדגם. ככה זה בעצם בנוי. כמו הדלתות הסודיות שלי, לא סודיות, כמו הדלתות פיסטון שהראיתי במדריך. אותו דבר, רק מהצדדים. אז ברגע שאני ארחץ, זה בעצם יעבור דרך הפינה של בלוק, ככה, ויפתח את זה. עכשיו מצאתי באג במיינקראפט, שלחצים יש נטייה טיפה ימינה, אז צריך לשים את העכבר טיפה שמאלה, וזה יפתח. ואפשר לעבור, רק כשיורדים עם פרשר פלייט, זה יסתגר. איך בונים את זה? מאוד פשוט, עושים תורה של W, ככה, W, והולכים עוד אחד ככה. בצורה של משהו מוזר. מעבירים על הכל רדסטון, ופה הפינות רדסטון טורץ'. ככה, ככה. וסטיקי פיסטון. פה, שמים את הפרשר פלייט. וקיר. זה דוגמה לפינה של בית. והנה זה עובד, טיפה שמאלה, ואז פותח. כאן הוא מזרי, תודה שצפיתם.